טוב, בעזרת השם יתברך, מברכים את כולם, שיזכו לשנה טובה ומבורכת, בעזרת השם שרבנו עזרא שימשו למליץ יושר בעד כל עם ישראל, שנשמע בעזרת השם עוד בשורות טובות. אנחנו מקדישים את השיעור בעזרת השם לעילוי נשמת מרקו בן סימי ומרים בת וידה ובן ציון הכהן, שבעזרת השם תהיה נשמתם צורה בצורה חיים ותהיה מנוחתם כבוד, שיהיה לכל עם ישראל בשורות טובות ורק שמחות, שנה טובה ומתוקה, בעזרת השם. רבנו עזרא שמשון מדבר פרשת השבוע על הגמרא בראש השנה. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, מפני מה אין ישראל אומרים מפניך שירה לא בראש שנה ולא ביום הכיפורים. באים מלאכי השרת אומרים, איפה השירים פה, איפה הלל? ראש השנה כיפור, אין הלל. סוכות, הלל. פסח, הלל. איפה הלל? איפה השירים? מה קורה פה? מי שואל את זה? מלאכי השרת. כואב להם, איפה נעלם השירה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, אפשר אני יושב על כיסא דין בספרי חיים וספרי מתים פתוחים לפניי וישראל יאמרו שירה? עד כאן הגמרא. אז מה הגמרא אומרת? מלאכי השרת באים בשאלה, איפה השירים פה? שואל רבנו עזרא שמשון בשם מקשים העולם, מה זו שאלה ששואלים מלאכי השרת? מפני מה הם אומרים שירה? וחיו דבר חיו מן התורה? כאילו, רבנו אומר לו, איפה השירים פה? לא הבנתי, יש איזה חיוב בתורה? שאתה חייב עכשיו לשיר? מה מלאכי השרת באים בכזאת קושייה? בורא עולם, איפה פה נעלמו השירים? אין, יש איזה חיוב כזה? וחיוב דבר חיוב מן התורה שעוברים עליו כדי לומר ככה לפניו יתברך? מה הטענה של מלאכי השרת? אה? עוזר להם, מתפעלים שלא... אתה אומר, ככה זה תמיד עובד. האמת, יש רשי, רשי כותב, מסכת ברכות כתוב, איפה הרמב"ם כותב להתפעל בבית הכנסת? אני רוצה לעשות בבית. הגמרא אומרת, לשמוע אל הרינה ואל התפילה. בשם רבא בנימין, אני חושב. מה זה לשמוע אל הרינה ואל התפילה? במקום רינה, שם תהיה תפילה. מה זה מקום רינה? אומר רש"י, מה זה מקום רינה? בית הכנסת זה מקום רינה. אומר הרב, למה? כי צורת התפילה בבית הכנסת עם שירים ותשבחות. לא באים לקרוא וללכת, זה התפילה. אתה שר, מודה להשם, אתה שם לב למילים שאתה אומר. אתה אומר ביום חול, אנשים יותר ממהרים. שבת קודש, שב תהנה, שיהיה לך כיף בתפילה. מה זה זמירות? לזמר. למה מזמור לתודה חייב לשיר? שולחן אור פוסק, צריך לנגן את מזמור לתודה. מה הפשט? זה צורה, זה הבית הכנסת, לשמוע על הרינה ולתפילה. בית הכנסת זה מקום רינה. במקום רינה שם תהיה תפילה, לך תתפלל בבית הכנסת. אז המלאכי השרת באים אומרים, איפה השירים? מה עונה להם בורא עולם? אפשר, אני יושב על כיסא דין. וספרי החיים וספרי המתים פתוחים. ועל המדינות בו יאמר, איזו לחרב, איזו לשלום, הכל לכתך ביום הזה. אומר, והם יגידו שירה? שואל רבנו עזרא שמשון, כן? שיגידו שירה. יש מסכת ברכות, למדנו את זה בעבר, כשם שאדם חייב לברך על הטובות, יברך על הרע, שואלת הגמרא מה הפשט, מה, הוא יגיד הטוב והמיטיב על הרע? לא, יגיד ברוך דיין האמת. דיברנו בעזרא שמשון, הוא מעמיק, מה, אבא אמינא, מה העומק של הדבר? שנאמר, חסד ומשפט השירה. עם חסד, השירה, ועם משפט, השירה. הרי לך שגם כשיש משפט, מה אומר דוד המלך? השירה. ומפה למדו חז"ל שתמיד אדם צריך לשיר, בין בטוב ובין במה שלא נראה לו טוב. אז אם חסד ומשפט, השירה... אבל פה כן. עוד לא נפסק, לא קיבלת לא טוב ולא רע, לא קיבלת כלום. יפה מאוד, יפה. יפה רבי דניאל, יפה מאוד. חסד ומשפט, השירה, גם כשיש משפט, אתה צריך לשיר. אומר עזרא שמשון, אז מה בורא העולם אומר? ספרי חיים וספרי מתים. עד רבה, חייב אדם לברך על הרע, וממלך חסד משפט השירה, אז תשיר בראש השנה. אומר עזרא שמשון, זה גוף הקושיית מלאכי השרת. אנחנו שאלנו מקודם, מה מלאכי השרת שואלים? איפה השירים נעלמו? מי אמר שחייב לשיר? מי אמר שחייב לשיר? חסד הוא משפט השירה. אז הפסוק הזה הוא הכוח טענה של מלאכי השרת, איפה השירים? איפה ההלל? שמפני זה ישראל יש להם לומר שירה, אפילו שהוא יום המשפט. ואם אתה לא אומר שירה בראש השנה, עבר על הפסוק הזה. אז שואלים מלאכי השרת, איפה השירה? מה עונה להם בורא עולם לפי זה? ותרץ רבנו ותרץ להם הקדוש ברוך הוא. כמו שאמר רבי דניאל, חסד הוא משפט השירה לאחר גזר דין. אחרי שבא עליו העונש, הוא רצה איזה דבר ולא קיבל. נראה לו רע, והוא אומר, אני יודע שהוא עושה רק טובתי. אין דבר רע מן השמיים, רק טוב. אבל זה לא נראה לי טוב. מאיפה אתה יודע את החשבון של בורא עולם? בורא עולם הוא מלוות אותך למקום הכי טוב בשבילך. אז ממילא, אם אתה מבין
שאחרי המשפט, שבא כבר העונש, האדם מחויב להצדיק את הדין. אז כיוון שכך, אם אדם מחויב להצדיק את הדין, וליתן תודה לקדוש ברוך הוא על הרע, כשיש לברך על הטובה, אז בסדר, על זה תגיד, חסד ומשפט עשירה. אבל כאן, כמו שאמרת רבי דניאל, שעדיין לא נגזר הדין, אתה בא פה עכשיו לפני הגזר דין, ראש השנה לפני החיים ומצפי המתים פתוחים, אז אתה עדיין יכול לשנות, אתה יכול להתפלל, להתחזק, להתקרב, כן, כמו שאמרנו, להיות כולכם, להיות באהבה ואחווה ביחד, להתחזק עוד בתורה ובמצוות, אתה עדיין יכול לשנות. אז מלא, אם אתה תבוא ותגיד שירה, אומר הזר השמשון, זה נראה שנותנים שוחד, איזה שוחד, לא נתתי שום כסף. התשובה היא שוחד דברים. אתה אומר, תראה מה כוח של שירה. שירה, אומר הזר השמשון, זה שוחד דברים. עד כדי כך, זה כוח של שירה לשם. לכן רבי לחון אומר, שיר אותיות ישר. שאתה שר בכל מצב, איך אתה מסוגל לשיר? אני יכול לראות דבר שנראה קשה. לא, אני סומך על בורא העולם, מדי הוא מנווט אותי למקום הכי טוב. אז ממילא הוא שר. אז אומר, אם היו ישראל אומרים שירה, היה נראה שנותנים שוחד, שיזדקם בדין. ואסור לדיין לקחת שוחד, אפילו שוחד דברים. לכן אומר, אפשר שספרי החיים וספרי המתים פתוחים בישראל יאמרו שירה? אז זו השאלה, וזו התשובה. ככה אומר רבנו עזר השמשון בפרשת אמור. מה? נכון? נכון, תגידו לכם את השירה הזאת, נכון? יפה מאוד. אז אם אלה זה הכוח של הדבר, כשאתה מגיע ליום ראש השנה, אומר רבי אלעזר השמשון, היה לכאורה צריך לשיר, להגיד הלל, איפה הלל נעלם? אומר פה אתה נמצא לפני מה? לפני המשפט. אבל, רבי חיים, רבנו הבעל שם טוב, הביא אותו הרב אמרמי, מצאנו אותו ברוך השם, בעל שם טוב נמצא, יש אחרי הפרשיות, יש חידושים לראש השנה. אז רבנו הבעל שם טוב מחדש לנו חידוש גדול ליום ראש השנה. תראו מה כותב הרב. הבעל שם טוב אומר כמה חשוב המחשבה של האדם ביום ראש השנה. כותב רבנו הבעל שם טוב. ואמר, כל מה שיפול לאדם מחשבות בראש השנה, הם הכתיבה. איזה חידוש עצום. אומר בעל שם טוב, אתה רוצה לדעת מה כותבים לך? אומר הרב, בוא נגיד לך את כל הסודות. אתה רוצה לדעת מה קודם לך? אומר הרב, כל מה שיפול לאדם מחשבות בראש השנה, הם הכתיבה. אתה רוצה לדעת מה קודם לך? מחשבות. מה המחשבות בראש השנה? אומר הרב, אם אדם בראש השנה חושב, כמה בורא עולם מיטיב איתו במשך השנה? יושב וחושב. עושה חשבון לנפש. יושב וחושב, כמה טובות השם יתברך. איך אומרים? קודם כל אדם חי. ועוד, ועוד טובות, תחשוב, מי התחיל עד מראש השנה, תשפ"ד, 395 יום. כמה טובות הקשבורו השפיע עליך. ואז אתה חושב כמה הקשבורו הוא טוב. אתה מודה לו, אתה מעריך את הטוב של השנה, אתה מודה על השנה הזאת. ומודה, ומוצא עוד טוב, ועוד טוב, ועוד טוב. מחשבות טובות האלה, הקשבורו רואה אותם, אומר זה מה שהוא כותב לך בדין. אומר הרב, כל מה שיפול לאדם, למה? הוא אומר, ראש השנה מחולק, ראש שנה כיפור וסוכות, כנגד מחשבה, דיבור ומעשה. אומר ראש השנה, זה מחשבה. יום הכיפורים דיבור. אומר יום הכיפורים, אתה מתפלל, מתפלל, מתפלל. למה? זה דיבור. הוא מעשה, זה סוכות. אבל למה אמר ראש השנה מחשבה? אז הוא הביא, ראיתי את זה גם ברב הברצל, הביא את זה בחוברת. איפה רואים את זה בראש השנה? תראו, זה דבר נפלא זה. איפה רואים בראש השנה כמה מתבטא העניין של המחשבה? מחשבה, מחשבה. תראו איזה יופי. הגמרא אומרת, שופר בשבת. מה הדין רבי חיים? מותר או אסור? שופר בשבת. עשו, דאורייתא לא דרבנן, דרבנן, בתורה תוקעים בשופר. למה? אומרים חז"ל שופר חוכמה היא ואינה מלאכה. לתקוע בשופר זה לא מלאכה, זו חוכמה. אומר הרב, מביא פה בשם רבי צבי הירש מרמינוב, הוא כותב ככה: בראש השנה הוא תיקון על מה שפגמנו בכל השנה במחשבה. והנה אומר הרב, חוכמה היא מחשבה, לכן נתן השם מצוות שופר שהיא חוכמה ולא מלאכה. שופר זה חוכמה, כי מה זה ראש שנה? מחשבה. חוכמה ואינה מלאכה. הפירוש הוא אומר הרב, שמצוות שופר מגעת עד עולם החוכמה, ושם אין מגיע שום פגם וחיסרון. מה קוראים לו ראש שנה? איך אנחנו קוראים לו? יום הזיכרון. איפה הזיכרון נמצא? במחשבה. אומר הרב, היינו עולם המחשבה. כן, וגם אצל האשכנזים יש פיוט, הזוכר למזכיריו טובות זיכרונות. אומר, מה הכוונה? הוא אומר, גם אם תבקש את בורא עולם בראש שנה, אפילו רק במחשבה, אני רוצה את פניך, השם רוצה להתקרב אליך. אני הבנתי כבר את העולם, הבנתי שחוץ ממך, הכל הבל הבלים. זה מה שאני רוצה באמת.
אז אומר הרב, זה הכוח של היום הזה. כוח שמה? של המחשבה. ואז הוא מביא פה, שכמובן, תלמידי בעל שם טוב, הוא ממשיך וכותב, רבי נחמן מברסלב, כותב בספר שיחות הר"ן, שיחה כ"א, תראו מה כותב רבי נחמן, הוא אומר, בראש השנה צריכים להיות חכם. איזה פתיחה יפה. בראש השנה צריכים להיות חכם. שמה? שיחשוב רק מחשבות טובות שישיב, שיטיב השם יתברך עמנו. מה צריך להיות? וואי, יום דין, יום... אומר רבי נחמן מברסלב, תהיה חכם. מה אמר הבעל שם טוב? הבעל שם טוב מה אמר? כל מה שיפול לאדם מחשבות בראש השנה, הם הכתיבה. אין לטוב, חס ושלום להפך. והמחשבות רעות, צריך להמתיקם. הוא אומר, תדע, יצר המכין לך. הוא מכין בצד דברים, שאין לך כל מיני דברים, מחשבות רעות. פתאום עבר חתול שחור. ואתה חושב, וואו, מה יום השנה? איזה שנה תהיה? שנה מתוקה. אל תאמין לכל השטויות האלה. למה יצר המכין לך? פתאום איזה חלום רע. פתאום, וואו, עכשיו איזה שנה תהיה. לא, אל תאמין. אתה בראש שלך תגיד, בורא עולם אוהב אותי, מחשבות טובות. הוא אומר, הרע, צריך להמתיקם ולעשות מלחמה עם היצר הרע, אומר הבעל שם טוב. שהוא מפיל במכוון מחשבות האלו. תדע לך שיצר הרע מנסה להפיל לך מחשבות לא טובות ביום הדין, ולא תקבל את דבריו. וימתיקם. לכן אתה רואה מכאן, שברגע שבראש השנה תהיה מוכן מראש, מגלים לך את הסוד. לכן אומר רבי נחמן, בראש השנה צריכים להיות חכם, שיחשוב רק מחשבות טובות. שמה? שיטיב השם יתברך עמנו. הוא צריכים להיות שמח בראש השנה. גם צריכים לבכות בראש השנה. שימו לב, משפטים מדהימים. הוא צריכים להיות שמח בראש השנה, גם צריכים לבכות בראש השנה. ואז הוא אומר, הרב, ברגע שאתה מסתכל על הנקודה הזאת שהוא כתב פה, אז תראו, מביא פה, באלון השגחה פרטית, הוא כותב פה ככה. הוא אומר, בשם המגן אברהם, לרב מטריסק, זה אחד מחמי החסידות. הוא כותב, והיה לשון שמחה, נכון? עכשיו ראש השנה, יום הדין. עכשיו אדם שבאמת יושב עם עצמו דקה אחת וחושב, מה זה יום הדין? זה היום שחורצים את הגורל שלו מה איתו כל השנה. כן? אומר הרב, אם ככה, מי לא יחד ממת יום הדין? אז איך אתה אומר לתחשום מחשבות טובות? אתה אומר שהם חורצים את הגורל, על המדינות בו יאמר, אתה אומר בתפילה. איזה לחרב, איזה לשלום. כל מה שקרה השנה, מתי זה נקרא? כל זה ביום אחד נקרא. אז אומר הרב, אם ככה, מי לא יחד ממת הדין? כי אז נפקד כל אחד ואחד מלחיים ומלמוות, ונופל אימה ורעדה על האדם. למה? הוא מפחד. למה? הוא אומר, גם אם אדם יחיה, אבל לחיות, חיים גשמיים, ומיטה רוחנית, איזה חיים אלה? אם אדם לא דבוק בשם, שמח, עובד השם, אז הוא חי, נו, אבל זה חיים. אומר הרב, שלא ייפקד לך זה שלום לבחינת מיטה ברוחניות, שיהיה בבחינת בחייהם נקראים מתים. אז מה אדם חס ושלום יכול ליפול? אז הפוך מה שלמדנו עכשיו. אתה אומר מחשבות טובות, שמחה. אז מה עושים? ויכול אדם חלילה וחלילה ליפול למראה שחורה בעצבות. זה לא מה שהשם רוצה. שיהיה העירה שלו בעצבות. עירת שמיים עם עצבות. וגילו ברעדה. כתוב לכו, אכלו. משמנים, הושתו, ממתקים. כי חדוות השם עם האוסכם. מה זה חדוות? חדוות, שמחה, חדווה. עוז וחדווה במקומו. אתה רוצה להיות במקומו של השם? תרשת בעוז וחדווה. אז אם ככה, אז אומר הרב, אז מה הולך? אז מה עושים? שעם כל זה, צריך להיות העירה והחרדה בשמחה. הבנתם? בבחינת גילו ברעדה. למה? שיבטח בהשם יתברך, שיהיה נפקד לחיים. ראש השנה, תתמלא ביטחון ואמונה בקדוש ברוך הוא, שהוא נותן לך את השנה הכי מתוקה. ולא תיתן למחשבות של יצר הרע להפיל אותך במה? יואו, תראה איזה עבירות עשיתי השנה, אז מה יהיה? תחזור בתשובה מהעבירות, אבל תחיה עם ביטחון ואמונה בשם, שהשם יתברך מחכה לך ואוהב אותך ונותן לך שנה מתוקה. שיבטח בהשם יתברך שיהיה נפקד לחיים רוחניים וגם חיות גשמית. שכל הבחינות שלו יהיו לו הכי טובים באמת. זה מה שכותב הרב. ואז תראו איזה יופי. זה, זכיתי לראות את החידוש הזה בכותל, שיצא לי במדרשייה, ספר חוכמת שלמה על השולחן ערוך, הוא שואל, מה העניין של הסימנים? אתה מביא לי ראש של דג, ראש של כבש, לא משנה, מביא תפוח בדבש, מה העניינים? אז אביי אומר מסכת אוריות, אדם בראש שנה יביא סימנים. מה הסוד של זה? מה העניין? יותר מזה, שואל חוכמת שלמה, אתה אוכל לך עכשיו סעודה או עושה תפילות? תפילות, פעלה בבית הכנסת, תפתח תהילים אחרי הסעודה. מה העניין שבתוך הסעודה, אתה מתחיל את הסעודה, מה אתה עושה? סימנים. תפילות עכשיו? זה הזמן?
עכשיו אנשים רעבים, רוצים לאכול. תראו מה כותב חוכמת שלמה. הוא אומר, חוכמת שלמה לשולחן ערוך. שולחן ערוך פוסק. יהיה אדם רגיל לאכול בראש השנה רוביה. דהיינו תלתן, כרטיס, סילקה, תמרה, קרה. וכשיאכל רוביה, יאמר, יהיה רצון שירבו זכויותינו. יאכל קרטי, יקרטו שונאינו. סילקה, יסתלקו אויבינו. תמרה, יתמו שונאינו. וכולי. והגרמה אומר, יש לו נוהגים לאכול תפוח מתוק בדבש, ואומרים תתחסו שנה מתוקה. מה הסוד של הדבר הזה? מה אתם אומרים? תראו מה מגלה החוכמה שלו, גילוי אדיר. נכתב בצידו, הנה אתה, מה שאמרו בש"ס, ובשולחן ערוך לאכול דברים טובים ומתוקים. למה ראש השנה תחלק דברים טובים ומתוקים? למה? אין הכוונה דרך תפילה. החוכמה שלמה אומר, אני חושב, אומר החוכמה שלמה, שזה לא תפילה. אתה אומר, יהיה רצון, אתה מבקש, אתה לוקח סימנים. הוא אומר, חוכמה שלמה, זה לא דרך תפילה. אז מה זה? דאין מקום לתפילה בשעת אכילה. אז מה זה? רק זה אבה לביטחון ואמונה. אני לוקח תפוח בדבש, אני לוקח ראש של דג, זה ביטחון ואמונה. מה הקשר? אתה לוקח תפוח בדבש, זה ביטחון ואמונה? אומר המהרש"ל, כי מראה שהוא מאמין, הוא בוטח שכן יהיה. שאני לוקח תפוח בדבש, ואומר בורא העולם, יהי רצון שמה יהיה? שנה מתוקה. שמראה, שבוטח ומאמין שכן יהיה. יש פה סיפור, קראתי בדרך, דבר מדהים. תכף נמשיך את המהרש"ל. תראו את הסוד שהוא מגלה לראש השנה, אבל פה מביא ברב ברג'ל סיפור מדהים שרב דון סגל סיפר אותו. תראו את זה מדהים. בספר הנני בידך, הוא אומר שהיה את השואה, השם ישמור, התחילו להגיע לארץ בשורות נוראות. איזה זוועות יש באירופה, כל מיני בשורות, שהשם ישמור, מה שקרה שם. כן, על ידי הגרמנים, מחשמה וזכרם, כל העם נרעש ונפחד. וכולם עקבו בדאגה אחרי כל השמועות, איזה דברים, מה קורה לאחים שלנו באירופה, איזה זוועות, איזה דברים קורה בעולם. עכשיו, רבי יחזקאל סרנה, הוא היה ראש ישיבת חברון, דיברנו בעבר על הצדיק הזה, ראש השנה לפני התקיעות, היה נותן שיחה בישיבה, כולם ככה לפני התקיעות, נותן שיחה מוסרית. טוב, תמיד מה דיבר רבי יחזקאל סרנה? שיטת צלבות, גדלות האדם. הוא אומר, כולם אמרו שאתה שומע מה קורה בגרמניה, איך הרשעים האלה תופסים את האדם שהוא נזר הבריאה ומשפילים אותו עדפה. יותר גרוע מבהמות שהשם ישמור. כולם ששמעו את זה אמרו, מה עכשיו? הרב ידבר על גדלות האדם בכזאת תקופה. שימו לב. מה אפשר לדבר בכזה זמן שאדם נרמס למוות תחת הסנדלים של החיילים הנאצים עם מחשמם? אומר ראש הישיבה עלה לבימה, הוא פניו אש להבה כמלאך השם צבקות, ושאל בכל רעש גדול, מה לדעתכם צריך יהודי להתפלל? בראש השנה, כשהוא שוכב, מוכה וחבול, תחת סנדליו של הנאצי. שואל אותם, תלמידים יקרים, מה צריך יהודי שנמצא אז, השם ישמור, מתחת הסנדל של הנאצי, שהוא רוצה להרוג אותו, מה הוא צריך להתפלל בראש השנה כזה? שהוא, איך אומרים, לפני מוות. מה אתם אומרים, לכאורה, ריבונו של עולם, שהוא יזכה למות כמו יהודי. זה מה שנראה לו, לא נותן תקווה לכאורה, הוא נרצה. שלא יהיה למרמס, ויחב שלום יפח את נשמתו תחת הסנדלים לפני קריאת שמה. זה מה שנקרא התפילה האחרונה. אומר הרב, מי שחושב ככה לא מבין מה זה כוח של יהודי. מי שחושב שברגע שהוא נמצא תחת נעליים של נאצי, השם ישמור, אותו יהודי שהיה, מה הוא מתפלל? לזכות, למה? לזכות עוד לחיות, להגיד שמה ישראל, שהרגעים האחרונים של החיים שלו יהיו בשמחה ובטוב. אומר הרב, מי שחושב ככה לא התחיל להבין מה זה כוח של יהודי. נו, אז מה הצורה? איך צריך להיות? שימו למה כותב הרב. אומר הרב, המחשבה האמיתית צריכה להיות. ריבונו של עולם, קודם כל אתה צדיק על כל הבא עלינו. קודם כל המצב הזה שאותו יהודי הגיע, אומר בעולם, אתה צדיק על כל הבא עלינו. מצדיק את הדין. חטאתי לפניך. אומר בורא העולם, אני חטאתי. היום קראתי חכם בן ציון, חכם בן ציון אבא שאול. הוא כותב, הוא היה לו בת שנולדה, והשם ישמור, הילדה הזאת היא נפטרה. הוא כותב פה מכתב לרב עובדיה, בהתחלה איך שהיא נולדה. אחרי זה שהיא נפטרה, תראו איך הבן אדם הצדיק הזה, חכם בן ציון אבא שאול שהיה גדול הדור, תראו מה הוא כותב. קודם כל, נפטרה לו בת, הוא מבקש, הוא כותב ככה. על מה הוא הצטער? בן אדם שמישהו נפטרה לו בת, כולו בצער על הבת שלו. מה הצטער חכם בן ציון? נצטער שבעוונותיי הרבים, הוא כותב, מלבד מה שקרה לו, שזה היה לו צער גדול שנפטרה לו בת, הוא הצטער שהרבה הצטערו.
כואב לו, הוא כותב לרב עובדיה במכתב, כואב לו שהרבה אנשים הצטערו בבשורה הזאת. הוא בפרט על ידי חיים וצדיקים, והוא כותב, שימו לב, תראו מה זה אדם שמצדיק את הדין. מה, ביתו נפטרה? הוא אומר, שומע רבי חיים, הוא אומר, שאף על פי שאני יודע ובטוח, שכל מה שהרה הוא מעוונותיי הרבים. זה גדול הדור ככה כותב. וכתוצאה מעוונותיי נגרם לאיבוד נשמה. ככה הוא כותב בבות ביתו. נוסף לזה צערם של רבים, בירתון שהקדוש ברוך הוא ימחול לי על כל עוונותיי ופשעיי. שעוונותיי אני ידע, לב יודע מרת נפשו, ובפרט שהרבה חושבים אותי, צדיק או ירא שמיים, ואני אומר לו האמת בלי שום ענווה, תראה איך הוא מדבר גדול הדור, שהרבה פשעים ועוונות יש לי, לא עביד קודש ברוך הוא דינה ולא דינה, השם לא עושה דין ולא דין, וירתון שיהיו איסורים הללו שהוא סבל, איסורי כפרה. וכשהוא מסלק חובות, אתה כביכול מסתכל, הוא אומר, בן אדם כזה קדוש, תראו איך הוא מצדיק את הדין. הוא חי שהשם יתברך, אתה צדיק על כל הבא עלינו. אין עוולות. צדיק, איך אומרים פרשת שבוע? אומרים פרשת שבוע. צדיק וישר הוא. ואז הוא כותב, לולא שאני מלמד תלמידים, ומשתעשע בתורה עם התלמידים, לא היה אפשר לרגע לשכוח מהצער הנורא. שבין לילה היה ובין לילה עבד, שנפטרה לו הבא. לולא תורתך שהשואה הזוותי בעוני. ואז הוא אומר שהרב עובדיה התפלל וכו'. הוא אומר, איך צדיקים חיו, מה זה להצדיק את הדין? אז תחזור לסיפור שלנו. אז הוא אומר, איך צריך להתפלל אותו יהודי שהוא מתחת הרגליים של הנאצי הזה? שימו לב, קודם כל ברור מצדיק אני את הדין. חטאתי לפניך. ואז הוא אומר ככה, היום ראש השנה, והרי נשאב בתשובה. אומר היהודי מתחת הרגליים של הנאצי, לבורא עולם, היום ראש השנה, והרי נשאב בתשובה. שימו לב, ומרגע זה ששבתי אליך, העבר נגמר. ומרגע זה ששבתי אליך, כל מה שהיה נגמר, ומרגע זה הרי אני מתפלל כמו כל יהודי. מה אני מתפלל? ידבר עמים תחתנו, ולומים תחת רגלנו. הוא נמצא תחת הרגליים של הנאצי, מה הוא מבקש? אחרי שעשה תשובה, שהנאצי יהיה מתחתיו. ידבר עמים תחתנו, ולומים תחת רגלנו, ולא אשקוט, ככה אומר אותו יהודי לבורא העולם, ככה הרב מדריך אותם. עד שלא אראה את הנאצי הזה שוכב על הרצפה תחת רגליי והנעליים שלי עליו. על פחות מזה, אפילו כקצה חוט אינני מוכן לוותר. תראו מה הרב מלמד אותם איך יהודי מתפלל. הוא נמצא כאילו בשיא הזה, מה הוא מתפלל? שימות ישבע ישראל. לא! תצדיק את הדין, תחזור בתשובה, ועכשיו תפלל כמו יהודי. שמה יהיה? ידבר מתחתנו ולמים תחת רגלנו. זה נקרא מחשבה טובה. זה מה שומע הרב. בראש השנה צריך להיות חכם, שיחשוב רק מחשבות טובות. שיטיב השם יתברך עמנו. אתה תהיה בטוח בקדוש ברוך הוא שאוהב אותך ומטיב איתך. ומה אתה אומר? מה זה תשובה? העבר עין. סיפר הרב גולן לקריף, סיפר את רבי יוסף בן דוד, הוא היה בשיחה אצלו בשבת. סיפר סיפור מדהים, הוא אומר, לפני שנים היה ברובע היהודי ישיבת התפוצות, יש את זה עד היום אני חושב. הקימו שמה, אמר שם מזכרם הנוצרים, הקימו שם באמצע, אתה יודע, יהודים, תלמידי ישיבות הולכים במקום קדוש, רובע יהודי. הקימו שם צלב קרס ענק, משהו גדול, וכולם עוברים שם, וכואב הלב. ככה זה בכפירה כזאת בתוך תוכנו, ליד ישיבת התפוצות. הוא אומר, איזה שתי בחורים, איך אומרים, היה קנאים כפלחס. הם חרה להם הדבר הזה, אמרו, לא יקום ולא יהיה. לא יכול להיות שאנחנו נמצאים פה, ומול הישיבה בונים כזה דבר. כאב להם מאוד. טוב, מה נעשה? אבל סוף סוף זה, אנחנו בגלות. מה נעשה? איך נסתדר? הוא אומר, התלמידים האלה בלילה, שאף אחד לא רואה, באו גרולי פנים, זה היה ככה חיסו, לקחו גרזנים, ובעזרת השם יתברך לעקור עבודה זרה מארצנו. שברו, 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 אומר, השאירו מכל הדרת הענקית הזאת, כל הצלב הזה, איך אומר? כמו שם אצל נסראללה, השאירו אבק. כלום, הכל שברו, מנוטץ, משהו מפחיד. וחזרו לישיבה, שמו את הרעלות, איך אומרים? אומרת הגמרא, היה כלא היה. טוב, אומר, ראו את זה, כמובן זה מתחיל להתגלגל, תקשורת, ראיתם מי זה? ישר מפילים על מי על היהודים? הנה, בחורי ישיבות, בטח זה, מי אמר לך? כמו העלילות דם של הנוצרים, מחשב מזכם. אמרו, זה בתוך ישיבת התפוצות, אלה לומדים תורה, הם בטח כאב להם, וזה, זה הם עשו את זה. ראיתם, אין כבוד בין העמים, אתה יודע, התחילו לעשות רכילות, לשון הרע, ובלגן, בלגן, בלגן שלם. וככה אומר, נהיה הוא אומר, באו המשטרה לישיבה, אמרו להם, אנחנו בדקנו במצלמות. עכשיו, לא היה מצלמות, הכל רעולי פנים. עשו תחקיר בתוך הישיבה, ובדקו מי היה נמצא בשעה הזאת שניצו את הצלב הזה. בדקו,
ראו שכולם היו, חוץ מכמה? חוץ מ-12 בחורים. טוב, אז אומרים ככה, זה לא כל הישיבה, אבל 12 בחורים לא היו נמצאים. עכשיו, זה רק 2 שבו. טוב, בואו נחפש. מתוך ה-12 בחורים, צריך לחפש מי זה ה-2 שניצו את הצלב. טוב, אמרו להם, אחר אנחנו באים זה לפה. זה 12. לא, 12 לא היו בישיבה. אז קודם כל, סיננו מי לא. אז קודם כל, 12 לא היו בישיבה. אז מי שהיה בישיבה, זה בטוח לא הוא. יפה. כמה נשאר לבדוק מתוך ה-12? אמרו להם, כל ה-12 שלא היו בישיבה, מחר באים אליהם ועושים בדיקה, איך זה נקרא בדיקה הזאת? שבודקים את האדם אם זהו, נו, בדיקה כזאת שעושים לבן אדם פוליגרף. כן, עושים להם שם את הגרף הזה, בודקים אותם מי הוא זה ששבר את הצלב וכמובן יבוא על עונשו. טוב, אומר ה-12 האלה, 10 מתוכם יודעים, עדה קדושה לא עשו שום דבר. אבל השתיים האלה שבאמת שברו, פחדו, אמרו, מחר יבואו משטרה, מה יעשו להם, מה יהיה, מה זה? נכנסו לחדר של ראש הישיבה, ואחד תמיכם עצום, דפקו לו בדלת, נכנסו בשקט, סגרו את הדלת, אמרו לו, כבוד הרב, זה אנחנו ניתצנו את הפסל. אנחנו שברנו את הצלב הענק הזה. אומר ראש הישיבה, הטיח בהם, אמר להם, איך אתם עושים כזה דבר? אסור להתגרות באומות? מי יתיר לכם? איך אתם עושים בלי לשאול? אתם לפעמים חושב שהוא עושה דברים גדולים. שאלת הרב? שאלת, לא, אני עושה חסד, אני עושה דבר גדול. זה דעת תורה? הרי כתוב שאם אתה רוצה לדעת מה לעשות, תשאל בחוץ, ומה שאומרים לך, תעשה הפוך. הפוכה דעת בעלי בתים מדעת תורה. ככה הרב הטיח בהם, אמר להם, איך יכול להיות? לא שאלתם דעת תורה, איך אתם עושים כזה דבר? טוב, סיים את המוסר שלו, אומרים לו, הרב, טוב, עשינו טעות, מחילה, סליחה, הבנו שטעינו. היה אסור לעשות את זה. אבל אחרי מעשה, אחרי יבוא המשטר הפוליגרף, אנחנו עושים. מה, יש לרב איזה עצה, תן לו עצה, דעת תורה, מה עושים? אמר להם הרב, אתם יודעים שעשיתם עוון? בטח הרב, הבנו, טעינו. מתחרטים, מתחרטים? כן, מתחרטים, הרב, אנחנו מתחרטים. הבנו שעשינו דבר שהוא טעות. כן, אתם מתחרטים, טוב, טוב. אמר להם הרב, תקשיבו, יש מסילת ישרים. המסילת ישרים כותב שכשאדם באמת, אבל באמת ובתמים, מתחרט וכואב לו על מה שהוא עשה, הוא נקי. אין שום אבון, נמחק לו כל האבון. טוב, אומרים לו הרב, חזק וברוך, המסילת ישרים אומר שאם אתה מתחרט ועושה וידוי בראש שנה בכיפור, אתה נקי מהאבון. אבל הפוליגרף לא קורא את המסילת ישרים. אם עשית מעשה, זה איך אומרים, יעלו עליך. לא למה הרב, אני לא מבין. המסילת ישרים אומר לכם שאם אתם מתחרטים, האבון נמחק. ואתם אומרים לי שפוליגרף יקלוט? מה, אתם לא מאמינים כתוב מסילת ישרים? הוא אומר הרב, זה רוחני, לא אמונה, זה מציאות. אתם לא, מה שאתם לומדים, לא... אם במסילת ישרים כתוב שחרטה זה מחיקה, אתם לא יודעים מה זה תשובה. אתם לא מאמינים שתשובה עוקרת את המעשה. לא, הרב, הרב, זה רוחני. בואו אליי. אתם רוצים לעבור את הבדיקה בשלום? כן, בטח, הרב. בצאתו בשלום מן הקודש. אין בעיה. קחו את המסילת ישרים הזה שאני מביא לכם פה. סוף פרק ד', זה רבי יוסף מצא לי אותו. עכשיו פה, לפני השיעור התקשרתי אליו. סוף פרק ד', תקראו את השורה הזאת כל הלילה. הרי מה זה ללמוד מוסר? אנשים חושבים ללמוד מוסר לסיים ספר, לא? אני גם שמעתי מחכם שלום ועוד צדיקים. ללמוד מוסר רבי חיים, הוא אומר, חכם שלום אמר לנו, תקרא שתי שורות בשערי תשובה, תשנן, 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 עד שזה ייכנס לך פה לעצמות, לדם שלך. אז תתקדם עוד שתי שורות. זה נקרא ללמוד מוסר. שהשורות שאתה לומד, הן נחקקות בך, ואתה חייב ללמוד מוסר כל יום, משתבר מביא את החידה. כל יום אתה חייב ללמוד מוסר. אם לא יישאר יהודי כמו שצריך. אז אומר המסילת ישרים הזה, תקחו אותו כל הלילה. מחר יבוא המשטרה עם פוליגרף, צריכים לתת נקיים. תשננו אותו לילה שלם, עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, שחרטה עוקרת. איך קראנו עכשיו? מה אמר פה הרב? נגמר. העבר כלא היה, נכון? כך אמרנו, שאמר לו פרסקל סרנה. העבר נגמר. מעתה מתחיל פרשה חדשה. תיקחו את המסילת ישרים, תשננו אותו, שיחקק לכם בעצמות המסילת ישרים, שלחזור בתשובה זה למחוק ולעקור את הכל, ואתה אדם חדש, ובעזרת השם תעברו את זה בשלום. הוא אומר, הגיע הפוליגרף, ואחרי שהם שיננו את זה כל הלילה וחדר להם האמונה, ומה שכתוב, תורתנו תורת אמת, שחרטה זה עוקר את הכל, הוא אומר, כל ה-12 בחורים עברו בשלום, גם השתי בחורים שניצו את הצלב הזה. הכל עבר בשלום. הוא אומר, הרב, אתה מבין? אתה מבין מה זה חרטה? מה קשבו? איזה כוח של תשובה? כוח של תשובה שמנצח פוליגרף. זה חרטה, זה מציאות. זה המסילת ישרים אומר. המסילת ישרים אומר, הוא מביא את זה בסוף פרק ד', סוף דיבור מתחיל, אומנם מידת הרחמים. הנה, הוא כותב ככה. הוא אומר, מסילת ישרים אדיר זה, צריך לחזור ושנן אותו. הוא אומר, אדם רצח את חברו. שמשמור, אדם נאף. איך יכול לתקן? יש פה מעשה במציאות שהאדם פה נרצח.
מעשה במציאות של גילוי הראיות. מה אתה עוקר? מה אתה... מציאות? איך אפשר לעקור את זה? אומר המסילת ישרים, אמנם, מידת הרחמים היא הנותנת. הפך שלושה דברים, שיותן זמן לחוטא, כשברו אומר, אני מחכה לך, שתחזור בתשובה, אני לא מכחיד את הבן אדם, נותן לו אורך זמן, וגם שהוא מקבל עונש, זה לא עונש שמחלה אותו. ושהתשובה תינתן לחוטאים בחסד גמור, שימו לב למשפט הבא, שתחשב עקירת הרצון כעקירת המעשה. אם אני אומר שאת הרצון של העבירה, אני חוזר בתשובה, אני לא עוקר את הרצון רוחני, כעקירת מעשה. אם הוא עקר את המעשה שהוא שבר את הצלב, אז הפוליגרף לא יעלה עליו. אומר הרב, דהיינו, שבהיות עכשיו מכיר את חטאו, אני מבין שטעיתי, שלא התעקתי כמו שצריך, לא כמו שהשם אוהב, ומודה בחטא, ומתבונן על רעתו, איך עשיתי כזה דבר, ושב ומתחרט חרטה גמורה, אומר הרב, זה כמו חרטת הנדר. אדם נדר נדר, עושה חרטה, מתחרט על משהו נדר, נכון? עושה את כל המהלך של התרת נדרים, והוא לא עושה מה שהוא אמר. מה, הוא עובר, עושה אבון? אדם שעשה חרטה על הנדר, עשה התרת נדרים, מה שצריך, לפי ההלכה, הוא עובר אבון, אבל הוא הוציא מהפה, והוא התחייב לפי התורה. מותר סתרת, תשמור, עשית. אלא מה? יש עקירה. אז אומר הרב, כמו שאתה מאמין שיש עקירת נדר, שזה בעיקר כחרטת הנדר, שהוא מתנחם. והיה חפץ ומשתוקק, שמעולם לא נעשה הדבר ההוא. אומר, מה זה לחזור בתשובה? כל כך כואב לי על החטאים שעשיתי, שאני אומר, בורא עולם, כואב לי ואני מתנחם, וחפץ ומשתוקק, שמעולם לא נעשה הדבר ההוא. זאת אומרת, הכואב לאדם, הוא רוצה פשוט למחוק את העבר הזה. הוא אומר, תראו איזה מילים, מתנחם והיה חפץ ומשתוקק, שמעולם לא נעשה הדבר, הוא מצטער בליבו, צער חזק על שכבר נעשה, ועוזב אותו, הוא בורח. הוא עוזב את האבון ובורח. הוא אומר, המסילת ישרים, הנה עקירת הדבר מרצונו. זה שאתה בא מהרצון שלך ואומר, אני מתחרט, אני כואב לי על מה שעשיתי. הוא אומר, הרב, זה יחשב כעקירת הנדר ומתכפר לו. אדם שמאמין בזה, אומר הרב, אתה אומר, סלח לנו במוצא כיפור, הבאנו משכם לשערים על מה? שאתה לא מאמין מה זה עקירת, מה זה עקירת החטא. שאתה לא מאמין שאתה חדש. והוא מה שאמר הכתוב, ושר אבונך. מה זה הפסוק בישעיה, שר אבונך? אין אבון, אין פוליגרף, לא, לא, לא יקלוט כלום. שר, שר, שר אבונך. וחטאתך תרופר שהאבון, שר ממש לא המציאות. אין, לא היה אבון. ונעקר במה? שעכשיו מצטער ומתנחם על מה שהיה למפרע. נו, אומר המצאת שרים, יש לך חסד יותר גדול מזה? אדם עשה? לא, לא עשית. מה לא עשית? מציאות הוא עשה. לא, לא עשית. יש חסד כזה דבר? וזה חסד ודאי שאינו משורת הדין. אך על כל פנים, הנה הוא חסד שלא מכחיש הדין. וממשיך עוד להסביר את הדבר הזה. ואתה רואה מפה, מה זה כוח של אדם שישב בתשובה. אבל אומר הרב, איפה הבעיה של האדם? אומר הבעיה של האדם שהוא אומר, תקשיב, אני קשה לעשות קצת תשובה. אם אני עושה זה הכל. והכל הוא לא מצליח. למה? לא עליך המלאכה לגמור, ואז הוא מתייאש מראש. הוא לא מאמין שקצת לחזור בתשובה, קצת לתפוס משהו קטן, זה עולם ומלואו. אז הוא הביא משל על זה, אומר, היה... אומר, היה איזה יהודי אחד, חיתן את הבת שלו, הם גרו בארצות הברית, בחור מישראל. אומר, הבחר, בן אדם הזה היה עשיר, עם לב טוב, קנה להם דירה בירושלים, בארנוף. טוב, יום אחד מודיע אותו החמיב, מודיע לו, הוא אומר לו, אני בא בזה שלי לביקור בארץ ישראל. בטח, בוודאי, תבוא, בכבוד, ברוך הבא. טוב, הוא אומר, אותו אחד מגיע לארץ ישראל, אבא לפנות בוקר, הוא יורד מהמטוס, מתקשר, הוא אומר לו, אני עכשיו מגיע, מה הכתובת? הם היו גרים בארנוף. הוא אומר לו, מה שלומך? הנה, אני עכשיו נחתתי, אני רוצה להגיע. לאיפה להגיד לנהג מונית שיקח אותי? הוא אומר, תגיד לו לארנוף. אבל מה לארנוף? איפה בארנוף? תגיד לו לארנוף. זה פינה, מה זה חתן משונה זה? אני רוצה להגיע אליו לבית, הוא אומר לי בארנוף. טוב, סבר וקיבל, שתגיע לארנוף, דבר איתי. נסע, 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 אומר, הגיע לארנוף. הוא מגיע לארנוף, כשר אליו, איפה? הוא אומר לו, נגר בארנוף, איפה בארנוף? רחוב קצלנבוגן. טוב, קצלנבוגן, איפה בקצלנבוגן? תיסע, תגיע לקצלנבוגן. הוא לא הבין. טוב, הוא מתקשר אליו, לא עונה, לא עונה. בקיצור, ירד מהמונית, הוא אומר, הבן אדם מזיע, חם לו, מחכה, מתקשר. הוא אומר לו, קצלנבוגן, איפה בקצלנבוגן? טוב, הוא אומר, אחרי זה 20 דקות שהוא מזיע, הוא
הוא אומר לו, אנחנו בקצלן בוקן 40. טוב, הוא מתחיל ללכת, מלכת, ללכת, ללכת. הוא אומר, דופק בדלת, נכנס, הוא אומר, רואה איזה בית, כל נקי, מסודר, משהו. רואה איזה פלטה, אומר, של דגים, סושי, דברים הכי, הכי עיקרים בשוק. ממש הכינו לו, כאילו בא המלך. טוב, שמח, שמחה גדולה, ככה שקיבלו אותו, ואיזה חתן הוא זכה, איזה מידות טוב. הוא קורא לבת שלו הצידה, אומר לה, תגידי לי, כל כך הכנתם יפה במה שצריכתם לי את הלב, אבל הכנסתם אותי מאוד, אבל מה קרה? אני שואל אתכם איפה אתם גרים, ארנוף. איפה, קצלן בוגד. למה אני צריך ככה לחכות? תראה, אני מזיע, מחכה לכם, מחכה. ככה זה כיווי דורים. אומרת לו, תקשיב, אבל זה החתן הזה שלך, ברוך השם, הוא אוהב מושלם. הוא אומר, ראה בא הבית, ראה כל הבית בלגן, משחקים זורים, אין אוכל מוכן. אמר, מה? אבא שלך כל כך הגיע, תרח מחול, ככה נקבל אותו? לא נעים, לא נעים. מה הוא עשה? הוא אמר לי, את תתתי, תסדרי, מהר את הבית, תנקי הכל, אני הולך מזין פלטה של דגים, משהו ככה ברמה, אבא שלך יבוא, לא יאמין. נו, אבל למה לא נתתם להיכנס? הוא אומר, אנו חייבים להתארגן. הוא לא היה נעים לו להכניס אותך ככה. ותגיד, אתם לא מתביישים? אני מיליונר, אני מפלטה של דגים וניקיון פה בשנייה. אני צריך את הפלטה של הדגים? ככה מתייחסים לבן אדם, משאירים אותו ברחוב, שיזיע ויחכה, ואיפה אתם גרים, ולא עונים וכן עונים. ככה מתייחסים לבן אדם, לא, אוהב מושלם. זה החתן זה? אומר הרב, אדם בא לקדוש ברוך הוא, ואומר לו, נו, נתן לך פתח. אלול רחמים, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, כיפור. איפה אתה? הוא אומר לו, תראה, אני לא מצליח מושלם, ואני אם אין מושלם, אני לא מגיע. מה זה פלטה של דגים? וחסר לי דברים? אני רוצה ממך את הפתח כרודו של מחת. לא מושלם. מי בקשר לך מושלם? מושלמים למעלה. אני מבקש ממך, אומר הרב, זה הביא בשם הרב יוסף בן דוד של הרב אלקריף. הוא אומר, אני רוצה ממך את הפתח. תתחיל, תשתנה, תעשה מה שאתה יכול. צריך לגמור את כל הספרייה, נכון? אבל לא עליך המלאכה לגמור. אבל לא אתה בן חורין לבטל. מה תעשה? הוא אומר, כשהוא בא הביא לך, יש לך תורה, מצוות, תשובה, אתה מה שמצטרך צריך לעשות, אתה צריך לעשות את מה שאתה יכול. לא עכשיו להסתכל, אם אין מושלם, אז אין כלום. לא נכון. באת עכשיו, נשאר לך 5 דקות ללמוד. חמש דקות לא שווה. מה אתה לומד 5 דקות? כמה מצוות זה רבי חיים? 5 דקות אמרנו? 1,000 מצוות, החפץ חיים אומר בדקה 200 מילים אתה אומר. 1,000 מצוות תעשה של תורה. אמר להם רבי יהודה בדרך, רבי יהודה עובדיה בדרך שנסענו במדרשה. אז הוא אמר להם, כתוב נשים במאי זכיין, מה אישה זוכה? מה זה מה אישה זוכה? גברים לומדים תורה, ואישה יש לה הרבה מצוות. יש לה צניעות, תפילה, שבת, חסר, מצוות הפרשת חלה, לא חסר מצוות. אז מה זה נשים במאי זכיין? אז יש פירוש שאומר שעולם הבא ודאי של האישה, אבל העתיד לבוא, במה כשברו מחיה את האדם? רק אדם שלמד תורה. למה? צריך טל חיים שיחיה את האדם. והטל חיים הזה ממי הוא מגיע? למי שלמד תורה. אז אם ככה, עולם הבא יש לאישה, אבל מה יחיה אותה בתחיית המתים? היא חייבת את הטל תחייה של התורה. שואלת כבר במה היא תחיה? הרי מצוות אחרות, ודאי זה נעלה, אבל לתחיית המתים חייבת את התורה. ולא אחרי שיעור התורה, לא, אז מה? אומרת הגמרא, במה שהיא שולחת את בעלה ללמוד, ומחכה לו, ואת הילד, וכל זה, יש לה את הזכות לקום בתחיית המתים. פירוש אחד. הוא הביא פירוש אחר. הוא אומר, אישה כמה מצוות היא עושה, מלא. אבל, כשאתה לומד תורה, כמה זה שעה תורה, רבי חיים? עכשיו יושבים פה לומדים זרע שמשון. מ-8 עד 9. אתה לומד שעה, כמה מצוות זה? אם דקה זה 200, 12,000 מצוות. הוא אומר, כל כך הרבה מצוות יש שאתה לומד תורה? אישה מאיפה היא תביא את כל זה? אתה יכול לעשות בחוץ חסד, מצוות, יפה. אבל 12,000 מצוות בשעה של לימוד תורה, מאיפה אתה מביא כאלה זכויות? זה מניה שאין דבר כזה. תלמוד תורה נגד כולם. אז אם ככה, במה היא זכיין? הוא אומר, גם בזה שהיא שולחת את בעלה, גם אם הוא בשיעור חלם, או לא יודע מה עשה, היא שלחה אותו, לה יש את הזכויות שלה. אצלה המניה עובדת. אז אם ככה, יש לה את הזכויות של לימוד תורה. אז אומר הרב, אם ככה תבין מה זה זכות שאדם בא, ויושב ולומד תורה. לא, אם אין לי את הזה, נזכר בלמינים ולמלשינים, אל תהי תקווה, שהוא לא כיוון בתפילה. אז הוא כבר הלך מעל חצי תפילה, היה לי ניקוח. זהו, אל תהי תקווה, אין לו תקווה. חס ושלום. מי למינים ולמלשינים? תתחיל לכוון. ברכה אחת נשארה, אלוקי נצור. אתה יודע איזה תפילה יש לך באלוקי נצור? פתח לי בי בתורתך. שפתיי מדבר מרמל, אם כאן אפשר ידום שאני הענב, כאפר לכל תהיה. שאף אחד, מי שידבר איתי כלום, לא ירגיש שום דבר כמו אפר. באלוקי נצור, תכוון. לא, אני רוצה פלטה דגים ובית מוכן. לא, בורא עולם, לא מבקש ממך את זה. אני מבקש לך את הפתח כחודו של מחן. זה מה שאני רוצה ממך. לכן אומר הרב, בראש השנה צריך להיות חכם, שיחשוב רק מחשבות טובות, שיטיב השם ברך עמנו. מביא פה למטה, הוא מביא פה. ראה ליקוטי מוהר"ן, גודל יקרת המחשבה,
כי המחשבה יקרה מאוד, שנעשה ממנה דברים שלמים, שיש להם קיום כל הימים שהתקיימו העולמות. עד כדי רק כותב הרן. אתה רואה מפה כמה חשוב בראש השנה מה שאמר הבעל שם טוב. שאדם בראש השנה יחשוב במחשבות טובות. היינו באמצע המהרש"ל. אז מה אומר המהרש"ל? הוא אומר המהרש"ל, רבותיי, שאלנו מה העניין של הסימנים, שאתה עושה בראש השנה סימנים. שאל המהרש"ל, מה העניין בסימנים שאתה עושה? אתה בא עכשיו, עושה סימנים. מה העניין של הסימנים? אז נסיים בזה, מה שאומר המהרש"ל. תפילה בשעת אכילה? לא מתפלל בשעת אכילה. אז מה זה הסימנים? לביטחון ואמונה. שמה? כי מראה שהוא מאמין ובוטח שכן יהיה. ובפרט לפי מה שכתב בדרושים, תראו מה הוא כותב. בראש השנה יהיה אדם משמח ואומר, כל מה שעשה יתברך, עוול לטובה. אומר המהרש"ל, בראש השנה, תזכור, מה אתה אומר בראש השנה, טלי? כל מה שעושה השם יתברך לטובה. גם אם חס ושלום נגזר עליו דין לא טוב בשמיים, ברגע שהוא חי ואומר, כל מה שעשה השם יתברך לטובה, הוא הופך את הדין מרע לטוב. זה כוח של מה? שאדם בראש השנה מחשבות רק טובות. אין מחשבות רעות, תלחם בזה. לא לתת לה יצרה, יצרה ינסה להכניס לך כל מיני שטויות לראש, אל תאמין לו. תחשוב, יהיה לי שנה הכי מתוקה בזה השם. השם יתברך יהיה אוהב אותי, והנה כבר קיבלת דירה. אתה רואה שכבר פתחת בשנה טובה. ככה כל הזמן, חיוכים בראש השנה, מחשבות טובות, שמחה. ואז אתה תהפוך לטובה, אומר רבי נשחי, מה זה רבי עקיבא אמר לתלמידים? לא אמרתי לכם, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא עושה לטובה, מה זה לא אמרתי? אומר רבי נשחי בנו ידע, גם אם נגזר עליו דין לא טוב, והוא אומר כל מה דוד אוכל לטב אביד, גם זה, הוא משנה את הדין. לכן אומר הרב, תיקח תפוח בדבש, טלי. ומה תגיד? שנה מתוקה. למה? גם אם חס ושלום נגזר עליו לא טוב, יהיה לא טוב. לכן אומר המהרש"ל, לא רק בלילה תעשה סימנים, בבוקר, בראש שנה אחרי שחרית, תגיד, כל מה שעושה השם לטוב עושה, וגם זו לטובה. הוא אומר, לכן, מהי טעמה? תקנו לאכול מאכלים טובים ומתוקים. למה? שאם נגזר עליו דין לא לטובה, על ידי שהוא אומר, גם זו לטובה, וכל מה שעושה השם לטובה, יפך עליו לטובה. זה סוד של הסימנים של ראש שנה. לכן, אנחנו היינו עכשיו בסוף שבוע שעבר, עם התלמידים של המדרשה, זכיתי להיות איתם בכותל, דיברנו את הדברי התורה האלה. הגענו לכותל, כל עם ישראל, משהו מדהים, עשרות אלפים, לא היה אפשר להיכנס לכותל. רחבת הכותל, בפנים ובחוץ, נשארנו בחוץ. באו התלמידים, אמרו, מה זה בחוץ? נכנסים לכותל. לא, אי אפשר, סגור. מה למדנו עכשיו? לימדתי אותם את המהרש"ל הזה, בסייעתא דשמיא. שאדם אומר, בורא העולם עושה לי רק טוב, הוא מהפך את הדין לרחמים. תדבר תמיד חיובי, תחשוב תמיד דברים טובים. לא יהיה לך, יהיה לך. יהיה לי את הכי טוב, כי השם יתברך אוהב אותי ויעשה לי טוב. אומר הרב, נכנסו התלמידים, אמרו אנחנו נכנסים. תוך כדי הסליחות שלחו הודעה מתוך הכותל. צילמו שהם בפנים. למה? שאתה אומר, בזאת שיהיה שנה טובה ומתוקה, יהיה בשורות טובות לעם ישראל, יהיה רק דברים טובים, אתה מהפך את הדין לרחמים. לכן כל יהודי, מחשבות טובות בראש שנה, ושמחה גדולה, ובעזרת השם נזכה לשנה טובה ומתוקה, לנו, כל עם ישראל, משיח תדכנו, בשורות טובות לכולם, חזקים וברוכים.